את הדוגמה שלי, זה מה שאת מראה לבנות ישראל, איך להתנהג. אתה הבן שלי, יש לך כיפה על הראש. ככה אתה מתנהג? זה ככה אתה מייצג אותי? אומרת הגמרא, האדם הכי מכוער בעולם זה אדם שמתנהג מכוער מול כולם. אתה מבין? אתה נוסע לאומן, מה אתה מתגרה בגויים? מה אתה מתגרה באוקראינים? למה אתה מקלל אותם? למה אתה משפיל אותם? למה אתה מבזה אותם? למה אתה קורא להם קליפות, זרוק עליהם גרעינים? אז אתה גבר. יבוא עוד יומיים יהודי אחרי יקבל מכות בגללך. אתה חיללת השם השם. אתה גרמת שיסנאו את הילדים שלי. למה אתה מתנהג ככה? הרי מה מרחיק אדם יהודי? זה אנשים שהתנהגו לא יפה עם כיפה. תקדש את השם שלי. בואי חשרו אותו, תגיד אותה רבה. יש את מסעדה. קרא לה מלצה, במלצרית, לא משנה מי זאת. אני רוצה להגיד לך צדיקה. שלא משנה. במה את מאמינה, במה לא. אני רוצה להגיד לך במה אני מאמין. אני מאמין בשירות טוב יותר מהאוכל. אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהשירות שלך יותר טעים מהאוכל. רק בשביל השירות שלך אני אחזור לפה. תגידי גם לבעל הבית שאמרתי ככה. ואתה משאיר לה טיפ יפה. יראה אותך עם כיפה. אני רוצה להיות כזה. אני רוצה גבר. אני רוצה בעל. אני רוצה בן כזה. אתה עושה לך חשק לרצות להיות של השם. יאללה, קדוש ברוך הוא, את, קדשו את השם שלי. תעשו לי שם טוב בעולם. איפה שאתה לא הולך, איפה שאתה לא דורך, שאנשים יראו אותך, יגידו, אני רוצה להיות כזה. מה אני מבקש? אם אתה שם כיפה, אני מחכה שתשים כיפה. אני מת על הכיפה שלך. אבל אל תהרוג אותי מהכיפה. אני מת עליה, אל תמיד אותי. שתדעו לכם שאתם מתלבשים, יצוגים. תדעו לכם שאתם מייצגים אותי, אומר השם. אל תחלו את השם שלי. לא, הקדוש ברוך הוא, אני שמח שאתם באים אליי. אבל זה שאתם חוזרים אליי ובאים אליי, שזה לא ירחיק אחרים. חזרת בתשובה? אשריך. אשריך. אז יש דברים שלא מתאימים לך. הגישה שלך צריכה להיות יפה. אל תגיד אחרים. אל תרחיק אחרים. תעשה לך רב שיש לו דרך ארץ, מידות טובות. יש לו מוסר, יש לו ערכים. הוא לפני הכל, לפני הכל, לפני הכל, הוא בן אדם לבני אדם. כי היום אדם זאב לבני אדם. אומר הרמב״ם הקדוש, על הכל יש תשובה. על דבר אחד אין תשובה. זה מי שמחלל את השם של השם. התשובה שלו זה רק ביום המיטה שאומרים עליו, התגדל והתגדל, שמר הבא. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יכול ללכת בעולם, אתה יכול לעשות את אלוקים גדול, אל תדבר, רק תתנהג יפה.